הזוהר הקדוש, דף היום משיעור השקפה, בפרשת פנחס, שיעור מספר 7. עמודים י"ט עד כ"א. המשך המאמר העיבוב והגלגול, מאמר קצת קשה, אומר לנו שכתוב על רשע שאישה רעה צרעת לבעלה. כדי שלא נחשוב שמדובר בגשמיות, מיד מפרש לנו בעל הסולם, שהכוונה היא לגוף של הרשע. על זה בא הפסוק שמרמז לנו, ואפר אחר ייקח ותח את הבית. מה זה אפר אחר? שיבוא בגלגול אחר, שהוא בא מן האפר, כדי לתת אפשרות לנשמה לתקן את עצמה. כי הנשמה לא יכולה להתקן באפר, דיינו בגוף הקודם. עליו כתוב, ואדם אל אפר ישוב, אותו אדם שקלקל או שלא תיקן. צדיקים, למדנו, אינם חוזרים לאפר. דיינו, הם לא באים בגלגול. אז מה זה לא חוזרים לאפר? הגוף שלהם חוזר לאפר. אבל הם, הנשמה לא חוזרת להתגלגל שוב, אז הם לא צריכים לבוא עוד פעם מהאפר. זה נקרא שהם אינם באים, אינם חוזרים באפר. רשע זה מדרגה לא, לאו דווקא הכי גרועה. יש כאלה שבכלל לא מאפשרים להם לבוא בגלגול, אלא נמצאים בכף הקלע. אז אם אישה רעה היא צרעת לבעלה, מה התיקון שלו? של הבעל הזה שיש לו אישה רעה. מה התיקון שלו? יגרשנה ויתרפא. מה זה יגרשנה? שיגרש את הגוף הזה, ויתגלגל ויקח גוף אחר ויתרפא. למשל, איך אנחנו צריכים ללמוד זה? הרי אנחנו, מעניין אותנו עכשיו עבודה. בשביל מה אתה מספר לי סיפורים, מה קורה לנשמה, אם אני לא אחראי לזה? אם הקדוש ברוך הוא אחראי לזה, אז שהוא יעשה ככה. אבל אם אתה מספר לי את זה, כנראה שאני גם צריך לעשות עם זה משהו, אחרת לא היית מספר לי. כי התורה לא באה לספר לנו סיפורים. זה נוגע אלינו. מה נוגע אלינו? צריך לומר שכאשר אדם נמצא באיזשהו מקרה, ובמקרה הזה הוא לא מצליח לתקן. למה? כי הוא רואה שסביבת הפעולה שלו היא סביבה לא ראויה, לא טובה. שהגוף צריך לבטא את ההתייחסות הפנימית של האדם. אז הוא משנה את צורת הפעולה שלו. הוא אומר, בפעולות האלה לא הצלחתי לבטא את מי שאני. אני חייב ללכת לפעולות אחרות. מה צריך לקחת לפעולות, לגרש את הפעולות הראשונות? ולבוא עם פעולות חדשות. אבל הנשמה צריכה להמשיך להתקן. אם הנשמה התתקנה באותו מעשה, זהו, גמרנו. לא צריך לחזור עוד פעם למעשה אחר. המעשה הזה הוא מושלם עבורה, היא ביטתה את מה שהיא עשתה. אבל אם לא, אז הנשמה, שהיא מבחינת ההתייחסות של האדם בעולם, שהיא הצורה, אם היא לא באה לידי ביטוי בחומר הזה, כך חומר אחר לבטא אותה. אז כך אדם צריך להתגלגל, כי אישה רעה, דהיינו, מעשה שלא מבטא את הנשמה, הוא מוציא את האדם מאותו כלל. כי הרי הוא צריך לבוא לכלל הזה שהנשמה צריכה להתחבר אליו. ואם המעשה לא נותן לו את האפשרות הזאת, אז זה כמו צרעת לבעלה. למה נקעת דווקא בצרעת? כי הגוף מוציא שם רע על הנשמה. הגוף, שזה המעשה, הוא בא כדי לבטא את הנשמה, והרי הוא לא מבטא את הנשמה. למשל, בן אדם אומר, אני רוצה לפעול במעשה של חסד כלפי חבריי. והוא בא לחברו ומתלוצץ איתו כדי לשמח אותו. אבל החבר הזה הוא חבר שהוא פגיע מאוד. קרה לו מקרה והוא פגיע מאוד. בא ואומר לו, איזה מן חולצה אתה לובש? חולצה של אנשים רשעים. פעם היה לנו מקרה כזה, לפני 15 שנה. האדם נפגע עד עומק נשמתו. הבא שבא עם חולצת פסים, אתה רואה, אתה לבוש כמו אסיר, אמר לו. יש לך חולצה של בית כלא. הוא נפגע, הוא בא אליי. היה באמת מאוד מאוד רגיש.
עכשיו, הבן אדם רצה לבטא איזשהו יחד איתו, רצה לשמח אותו, התלוצץ איתו. אני חייב להחליף את המקרה, כי זה לא מבטא את הקרבה. זאת אומרת שזה לא מבטא את הקרבה, אתה צריך להחליף את הצורה של ההתבטאות שלך. או למשל, בן אדם אומר, אני רוצה להיות קשוב, אבל כל הזמן רק אומר את דעתו, ולא שומע עבדה של מישהו אחר. אז אתה לא יכול לבטא את זה שאתה רוצה להיות קשוב. אז אתה צריך להחליף את צורת השיח שלך. אומר, אני רוצה באמת להקשיב לחבריי. אז תנסה דרך אחרת, הדרך הזאת לא עובדת. כי החברים שלך לא חשים את ההקשבה שלך, לא חשים קרבה למקום הזה. תודה רבה. האישה הרעה צרעת לבעלה, שזה גוף של הרשע. כמו שראינו על האדם, כתוב, ויגרש את האדם. מה זה ויגרש את האדם? אומר, האדם זה הנשמה. את זה הגוף. בת זוגו של האדם. שנאמר, כציפור נודדת מן קינה, כן איש נודד ממקומו. איך כל זה קשור ליבמה? זאת אומרת, גם ביבמה יש אותו עניין. האיש שהתנהג בצורה לא ראויה, שזה המעשה, גרם שהציפור, שהיא הנשמה, נדדה בשבילו מן קינה, דהיינו הסתלק מהמקרה, שנתגרשה ממקומה העליון מחמת חטאיו. לפיכך, כן איש נודד ממקומו, שמה היא צריך לעשות? לשוב ולהתגלגל. זה דבר מאוד מעניין. כמו שלמדנו בכוזרי, אומר, כוונותיך רצויות, אבל מעשיך אינם רצויים. בא בן אדם אומר, כוונתי לטובה. גם אם נדמה לך שפגעתי בך, כוונתי לטובה. אבל כן, אבל מעשיך אינם רצויים. אתה רוצה לעשות מעשה טוב? המעשה טוב צריך להיות שליח של הנשמה הטובה. ואני מאמין לך שלך כוונה טובה, אבל הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. צריך להיות גם מעשה שמבטא את אותה נשמה. אם לא, אתה צריך להתגלגל. למה בכלל צריך לבטא את הנשמה? יש לי נשמה שהיא טובה, יש לי כוונה טובה. בשביל מה בכלל אני צריך להתגלגל? התשובה היא, כי הנשמה לא משתלמת אם היא לא רואה את פרטיה, דיינו היא לא מתגלה לחוץ. צריכה לבוא לידי ביטוי, דרך הפרטים ודרך החיצוניות. כי איך האדם תופס את נשמתו? הרי הנשמה לכאורה היא מתוקנת. בשביל מה צריך גלגול נשמות? נשמה זה דבר מתוקן, זה אור מלובש בכלי. אלא כשאומרים לנו שהנשמה מתגלגלת, הכוונה היא שהפוטנציאל שהנשמה מתגלגלת כדי להכיר את עצמה. כי ההכרה שלה את עצמה היא הגילוי של האדם, הגילוי של עצמו. שהוא אוהב את השם. הרי נבראנו כולנו באינסוף כמתוקנים כבר. אז אנחנו צריכים לתקן את עצמנו. איך? אבל אני מתוקן כבר. וכן, אבל אתה צריך לגלות את זה. וכל מה שיצאת בצמצום, ובצמצום ב' ובשבירה, כל הפעולות האלה שנעשו, זה כדי שאדם יבוא מצד עצמו ויגלה דרך הפרטים את הכלל. אז כשאתה יוצא לפרטים או יוצא לחיצוניות כדי לגלות את הכלל, אז הצורה הזאת היא צורה מיוחדת. מה זה נקרא גלגול נשמות? גלגול נשמה זה אומר שהנשמה צריכה להתגלגל ממקרה למקרה, מגוף לגוף, כדי להתקן. והמושג הזה הוא מושג שהוא לא ברור כל כך, כי נשמה זה דבר מתוקן. נשמה זה התלבשות של אור בכלי, כמו שלמדנו בחלק ב' באור פנימי עוד פי, שנרן חי, נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה, זה האור המלובש בכלי. ואומר הרבש, נשמה זה שם כללי לנרן חי. אז זה אור מלובש בכלי, מה יש לי לתקן? הרי התכלית שאלה צריך להגיע, זה והשיבות האלה בבריך, שהאור מתלבש בלב, בגוף, בכלי. כשאני מרגיש כבר שאני אוהב, זהו, מתוקן. יש לי תענוג מהיחד. אז מה צריך לתקן בנשמה? עוד צריך לומר שהנשמה היא כבר מתוקנת. הרי אמר לנו בהקדמה לספר הזוהר, באות י' ד', שיש ג' מצבים, שמצב א', שזה המצב עוד במחשבת הבריאה,
שכולם כבר מתוקנים. אז מה אני צריך לתקן? מה התשובה? הנשמה, האדם צריך לגלות את נשמתו. איך נעשה הגילוי? על ידי יציאה, על ידי גילוי מהפרטים אל הכלל, מהחוץ אל הפנים, ככה האדם תופס. מחוסר השלמות לשלמות. ואז מתחילה להיות תנועה. כל הצמצום, וצמצום ב', ושבירת הכלים, וחטא אדם הראשון, זה כל אלה זה יציאות החוצה. ואז כשיוצאים החוצה, כשיוצא החוצה, אז יוצא לפרטים, כדי שדרך הפרטים יגלה את הכלל. יצא לפרטים, סכנה. מה הסכנה? שיפול הקליפות, שלא יבוא לכלל. כל פרט שיוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אחד מ-13 העיקרים שבהם נלמד את התורה. זאת אומרת שאם יצאתי לפרטים, הנשמה יצאה לפרטים, מה זה הפרטים? הגוף, המעשה, האפר, המלכות, האישה. אבל אם האישה היא רעה, אם המעשה לא מבטא, אני לא לומד דרכו את הנשמה, אז אני לא מגלה את הנשמה, אז לא עשיתי תיקון, אז אני צריך להתגלגל במעשה אחר. ולכן יש חשיבות גם למעשה. אני לא יכול להגיד שרק הנשמה היא חשובה. יש גם מעשה. אז למה בא המעשה? מצד עצמו לא חשוב, הוא בא לי לגלות את הנשמה. וזה נקרא גלגול נשמות. שמתגלגלים כדי לגלות את הנשמה. מהפרטים אל הכלל, מהחוץ אל הפנים. אז אומר, גם ציפור מצא בית. אז גם ציפור מצא בית, היינו היבמה. כלומר, ציפור שנשמת הנפטר בלא בנים, מצא בית. זאת אומרת שנתגלגלה ובאה בגוף היבמה. שגוף היבמה נעשתה לבית, היא צריכה הרי בית חדש, מקרה חדש. ודרור כאלה, היינו הגואל שמייבם אותה, שמצא כן, אותה ציפור מצא כן ביבמה. הדרור מצא כן ביבמה כדי לעשות לטובת האחיו. אשר שתה אפרוחיה, היינו בן ובת, שמולידים. אומר, אשרי הוא מי שעושה כן, דהיינו שמייבם אשת אחיו. מה זה עושה כן? הוא גואל את ממכר אחיו. מי זה ממכר אחיו? היבמה. שהיא מכורה לו משום שאינה שלו, אלא של אחיו. על כן נקראת ממכר אחיו. ויש פה עניין גדול. אתה לא הצלחת, תבוא בגלגול, מה הבעיה? למה אתה צריך שאני אעשה בשביל מה שאתה לא עשית? אז יש פה עניין גדול, שזה לעשות חסד עם המתים. לעשות, להביא כוח אחר, שלא הצלחת עם כוח אחד, כוח אחר בתוכך יכול לפעול, וזה עוד עניין גדול שצריך ללמוד. כתוב במשה רבנו, והתאבר השם בי. שהמלכות התאברה מנשמת משה. וכתוב, אישה, אחת ילדה במצרים, 60 ריבו בקרס אחד. אומר, מה זה 60 ריבו בקרס אחד? מה זה? זה לא הגיוני. הרי לא מצוי בטבע ש60 יולד בקרס אחד. אז מה נגיד בזה? שילדה הרבה פעמים, גם תחיה כל חיה, היא לא תוליד 60 אנשים. גם אם היא תוליד כל שנה מחיה, אולי כן, אני לא יודע, אולי אז, אבל הוא אומר, מה שכתוב זה שילדה את משה. משה שקול כנגד 60 ריבו. יש שתי תורות לראות את הרעיון שאין הפשט יוצא מדי פשוטו. אין המקרא יוצא מדי פשוטו. אומרים, בעלי הסוד אומרים מרגלית לתלמידיהם. אומרים איזשהו סוד. ואם התלמידים אינם מבינים בהרמז, אז מחזירים להם את אותו הדבר משחוק. מלבישים את זה באיזשהו אמירה שיש בה איזשהו איתו. למשל, נגיד, החכם בא ואומר, אומר כך. אומר, תראה, בצע אחת
הפילה 60 כרכים. כי ביצה באה, שנפלה מעוף שפרח באוויר, והקטה 60 כרכים אלו. אז תלמידים ליצים, שלומדים רק גשמיות, אומרים, טוב, אם הרב אמר, אז הוא לא אמר סתם. אין דבריו של הרב יוצאים מדי פשוטו. אז מה הם אומרים? בצורה לא ראויה. אומרים שאדם כתב על הנייר את המילים 60 ריבו כרכים, ובאה ביצה שיצאה מהעוף, ומחקה את המילות 60 כרכים שנכתבו. ככה הם מפרשים. אומר, איזה שטות זאת. ככה מפרשים דברי תורה. אומר, וחס ושלום שבעלי התורה יאמרו דברי שחוק ודברים בטלים בתורה. מה, הם אמרו את זה בצחוק, ואתה מפרש את זה על צורה חיצונית? וכשזה לא מסתדר להם בצורה חיצונית, עושים היפוכים וגלגולים באוויר כדי שזה יסתדר מבחינה חיצונית. לא צריך. הם לא באו לדבר על חיצוניות. תוציא את זה מהצורה החיצונית. אומר, איך? אומר, בוא תראה למשל, רק למשל את מה שאמרו לנו פה. רואים אפרוחים. הם בעלי המשנה. אז לא רוצה לדבר על אפרוחים, אלא על ביצים. ביצים הם בעלי המקרא. אפרוחים זה זעיר אנפין. ביצים זה המלכות. שבעלי המקרא, אחוזים, כמו שנפל מאותו הניפול, מהזעיר אנפין, שהוא נקרא ניפול, הוא נקרא בר נפלי, בן, כאילו, יוצא ממנו נפילה. אז בגלל שממנו יש את הנפילה לעוף, שביצה נופלת ממנו, ומה נופל ממנו? המלכות, שהיא כנגד אתרוג, שאתרוג הוא צריך להיות שיעורו לפחות כביצה, דיינו, כדי סביעה, שביצה זה נקרא לשמה, וכזית זה שלא לשמה. אז נופל ממנו הבחינת לשמה. בשבילו נאמר, ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. כי היא שנפלה בגלות, צריך להקימה. אז מה זה השישים כרכים? אומר, שישים הם המלאכות. שם החגת נהי שלה, שהיא מורכבת, גם מצד הגבורות, כמו שהזירן פנבלוי מצד חסדים. והכרכים שלה, שהם כורכים את שמה, את האמונה, שמחברים שלא יהיה הפסק, שהאבק שלה מחוברות דיין, שכל הפרטים באים לכלל אחד, וזה נפלו, אותה ביצה שנפלה מהציפור, שהיא נקראת המלכות, היא נפלה והיא הרסה את כל הפרטים שבאים לידי כלל אחד. זה מה שבא לספר לנו. שאוף אחד, שהוא זעיר אנפין, הפיל ביצה, עדיין הוא הפיל את המלכות לגלות, ונמחקו 60 כרכים על ידי הנפילה, נתבטלו כל הפרטים שלה שבאו לגלות את הכלל, שהם מכונים 60 כרכים, שהם היו 60 פרטים שכרוכים בידיעה אחת שאני צריך לאהוב את השם, של ידיעת הכלל. אומר, זה מה שבאו להגיד, ומה אתה מפרש לי? בהלצה, אבל אין מקרה יוצא מדי פשוטו. אומר, השטות הזאת היא שאנשים רוצים לפרש ולעקם את התורה, אז מה נגיד? כי האדם את הסדר שבאמת הוא עץ, כי אין למקרה יוצא מדי פשוטו, ודאי שלא לזה התכוונו חז"ל שאמרו לנו כך. אז כך גם לגבי משה, או למשל, כתוב, איך נפלת משמיים הלל בן שחר? אז מה, הלל בן שחר נפל מן השמיים, איזה מישהו שקראו לו הלל? אומר, לא, הלל בן שחר זה שני מובנים. הלל זה מצב מתוקן, שמעללים את השם, שזה בגימטריה 65, זה גימטריה עד נשיאה, השכינה הקדושה. בן שחר, שהוא בא מהשחרות, ששחר זה מצב האלף של המלכות, שמצב האלף של המלכות זה כמו שחורה. שחורה אני, אבל ונבה. אל תראו לי שאני שחרחורת. אתם רואים אותי שחרחורת רק במצב האלף, שיש לי חוכמה בלי חסדים. אבל מצא מהשחר הזה,
הבן, מה שנובע מזה אחר כך, זה הזיווג במסך זיווג, בקו אמצעי, שבו דווקא מתגלה את ההערה, שזה נקרא הלל. אותו דבר על משה אומר, הדבר בא במשה בהסתרה. איפה הוא בא בהסתרה? אומר, כתוב דור הולך ודור בא. הדור שהולך הוא הדור שבא. הלך חיגר, בא חיגר, הלך עיוור, בא עיוור. ואמרו שמשה עתיד היה לקבל את התורה עוד בדור המבול. עוד נראה בהמשך אפילו לפני דור המבול. ואיפה ראינו זה בתורה? הרי התורה מרמזת לנו. כתוב בשגם ובשר. בשגם גימטריה משה. ולמה קרא אותו בשגם? כדי לחסות הדבר. קהלת החסיר את זה עוד יותר. הוא החסיר גם את הבית מבשגם. כי בית זה מבחינת ההשפעה. ואומר, אמרתי שגם זה הבל. מה זה גם זה הבל? אומר גם, אומר שגם זה הבל. אומר גם, שגם זה משה, החסיר את הבית. מה זה זה הבל? אומר משה היה גלגול של הבל. הבל היה צריך לתקן, לא תיקן. היה צריך להתגבר על קין. ולכן אז עוד היה צריך לקבל את התורה. אז אנחנו רואים אם כך, שכל מה שדיברנו הוא הרעיון של גלגול נשמות. שאדם צריך להתגלגל כדי לעשות את התיקון. ולהתגלגל זה ממקרה למקרה, אם המקרה לא מבטא את הנשמה. וזה תיקון גדול שבעזרת השם צריכים ללמוד איך לעשות אותו. אז עד כאן היום, תודה רבה.